ילדים. מה? הפרדה לגמרי. באזור שלך קצת פחות, אבל פה... סתם. מה? טוב, ערב טוב צדיקים. האמת היא שאני לא באמת צריך את המיקרופון, אבל אני מעדיף להשתמש בו. ככה אני יכול לדבר בטון קצת יותר נמוך. מה עדיף, עם או בלי? עם? אתה שם, מה פלא? אוקיי, ערב טוב. אני מאוד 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 שמח להיות כאן הערב. ויש לכם ברירה, אגב, אם אתם רוצים לבחור את הנושא, אני אשמח. ביקשו ממני לדבר על הנושא שראיתם בפלייר, אם ראיתם. אבל אני פתוח לדבר על כל נושא שבא לכם. יש לכם שאלות שמטרידות לכם את הנשמה, ואתם חושבים שזה המקום לפרוק אותם, אני אשמח. ועד שתעשו את זה, אני אתחיל לדבר על הנושא שלשמו התכנסנו. לפני שנתחיל, אני רוצה לספר לכם שיש סיבה מאוד מיוחדת למה בחרתי בנושא של עושר, אשליה ומציאות. אני זוכר, אתן לכם טיפת רקע על מאיפה הסיפור הזה מתחיל. אנחנו הגענו לאמריקה, אנחנו זה אומר המשפחה שלי ואני, הגענו לאמריקה לפני 28 שנה, ב-96. חלק מכם עוד לא נולד, אבל כן, זה היה לפני הרבה שנים. וכשהגענו לאמריקה, הגענו לסיאטל, וושינגטון, שם לימדתי בהייסקול. ומה שאני עשיתי שם זה לא משהו שאני מציע לאף אחד מכם או אף אחד מכם לנסות. כי מקצועית זה היה מהלך על גבול ההתאבדותי. אנשים נורמליים לא עושים את מה שאני עשיתי. אני עבדתי בבית ספר, לימדתי בהייסקול בסיאטל, וושינגטון, 8 שעות ביום בכיתה. אני לא דיברתי מילה אחת באנגלית, והבנות לא דיברו מילה אחת בעברית. 8 שעות ביום. יש לי דוקטורט בפנטומימה. אתם אין לכם מושג, זה פשוט מהלך התאבדותי. תנסו לחשוב כל אחד מכם היום שהולך לעבוד 8 שעות ביום בבית ספר, ואתה צריך לדבר 8 שעות ביום בסין. תנסו לחשוב על התמונה, איך זה מצטייר. והיה לי, אני חייב להודות, שברמה האישית היה לי מאוד מאוד קשה. כי אני לא לימדתי עברית כשפה, אני לימדתי מקצועות יהדות, לימדתי חומש, נביא, הלכה, משנה וכו'. ואני צריך לדבר, ואני נשמע כמו אידיוט מוחלט. הרמה שלי באנגלית הייתה, וידבר השם אל משה לאמור, השם משה זה. זה היה הרמה. איך קוראים למשחק הזה שהיינו ילדים קטנים? פאקמן. זה היה הרמה של היכולת שלי להסביר מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממשה. ככה פחות או יותר. ואני חייב להודות שבאמת זה היה מאוד מאוד קשה, מאוד מתסכל. אתה נשמע אידיוט, אתה נשמע לא נורמלי. וזה מאוד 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 היה לא פשוט. רק כדי שתבינו, בסיום השנה, כתבה לי אחת התלמידות ב-yearbook, You are the only rabbi that learned more than taught. אתה המורה היחיד שלמד יותר משלימד. זו הייתה הגדרה מאוד מאוד מדויקת למה קרה באותה שנה. אני פשוט למדתי את השפה, אגב, יש הרבה היסטוריה על השפה הזאת, כי הרבה מאוד זמן, לפחות בשנתיים הראשונות, אני למדתי את השפה שלי, את האנגלית שלי מטינג'רס. אז אני הייתי מדבר כי חשבתי שככה מדברים. אז אני הייתי הולך לאדם מבוגר, מכובד, והייתי אומר לו, what's up, dude? כי אני חשבתי שדוד זה person, זה אדם, sir. כי dude, what's up, dude? ויש עוד כמה עניינים שאני לא אכנס אליהם כרגע, כי אני מתבייש מטעויות מסוימות שעשיתי בשפה, והן מאוד מאוד לא נעימות. אבל אני מספר לכם על המשבר של השפה כדי לגמד אותו. כי המשבר של השפה עבורי היה 20% מהמשבר להיכנס לאמריקה. המשבר היותר גדול היה, הקושי היותר גדול, היה להיכנס, להבין את התרבות. את התרבות, את השפה, לא המילים, אלא את השפה, את התרבות האמריקאית.
אני אתן לכם דוגמה פשוטה. אני שמתי לב שאצל הרבה מאוד אנשים, לפחות אז, יש אפס קשר בין מילים שאנשים משתמשים לכוונה של המילים. זאת אומרת, אם אני יושב בכיתה ואני רואה את אחד התלמידות או אחד התלמידים לוקח את העט ומקשקש ועושה רעש, טק, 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 באמצע שיעור, ואני פשוט מסתכל עליהם, ואז הוא אומר, או היא, Oh, I'm so sorry. מה אני הבנתי? That they're sorry, נכון? אני הבנתי שהם מצטערים, לא? ו3 דקות אחר כך עוד פעם. אז לא הבנתי, אולי לא הבנתי את המילה sorry. כי בעיניי, אם אדם אומר את המילה אני מצטער, אז מה הוא? הוא מצטער, מה הסיכוי שאדם מצטער על משהו שהוא עשה, הוא יעשה אותו 3 דקות אחר כך? 0. אז אם הוא עושה, מה? אז מה הכוונה I'm sorry? ואז גיליתי שאנשים מדברים מילים שאין להם קשר. אין קשר לכוונה של המילים. אני לא יודע כמה מכם חוויתם את זה, אבל אני רואה את זה הרבה מאוד פעמים. אנחנו רואים 2 אנשים מדברים, באיזושהי שיחה לא משנה, ואז יש לך משהו לומר לאחד מאלה שמדברים, ואתה ניגש ואומר sorry for interrupting. You're not sorry for interrupting. כי אם אתה sorry for interrupting, don't interrupt. ממתי sorry for interrupting, המשמעות היא רשות to interrupt. אתם איתי? יש הרבה מאוד אנשים, אם תשימו לב, יש הרבה מאוד אנשים שמדברים בכל מיני מילים, ואין קשר בין המילים שהם אומרים למשמעות האמיתית שלהם, ואתה יודע שיש 0 קשר כשאתה רואה את דפוס ההנהגה שלהם. אם ההתנהגות של בן אדם שאומר לך אני נורא מצטער, והוא עושה את אותו דבר דקה אחר כך, אז אתה מבין שהמילים אני מצטער, אני לא יודע אם פעם אין לה שום משמעות, אני לא יודע אם פעם ראיתם את זה, אבל הרבה מאוד פעמים אני רואה הורים שמדברים עם הילדים שלהם, say sorry. תגיד, תתנצל. מי כמוכם יודע, אם אני צריך להתחנן אליך להתנצל, מה הערך של ההתנצלות? לא, say sorry, אמרתי sorry, בזאת, אתם לא מדברים ערבית. בערבית אומרים בזאת. אז אמרת sorry, מה המשמעות של זה? מה? אני למדתי שיש gap ענק בין מילים שאנחנו אומרים למשמעות האמיתית של המילים, ולמה זה כל כך קריטי? למה זה כל כך קריטי? למה זה משנה שאנשים מדברים וכן מתכוונים או לא מתכוונים? כי כשמדובר במילה sorry, וכשמדובר במילה sorry for interrupting, או מילים מהסוג הזה, אז בסדר, אז יכול להיות שאנחנו יכולים להתגמש. אבל אתם צריכים לדעת שהדרך שבה בני אדם מתבטאים, הדרך שבה בני אדם נותנים משמעות למושגים שהם מדברים עליהם, היא הדרך שבה הם חווים את אותו term, את אותו עניין. בדרך שבה אתה מדבר עליו, ככה אתה חווה, ואני אסביר. אם אני שואל היום, כל אחד מאיתנו, תגיד, מה הדבר, אני אשמח לשמוע תשובות אמיתיות, מה הדבר הכי חשוב לך או לך להשיג בחיים? Go for it. מה היית רוצה או מה היית רוצה? אני פתוח לשמוע. מה היית רוצה או מה היית רוצה להשיג הכי חשוב בחיים? מה? הגשמה עצמית. משפחה. מה החלום הכי חשוב שהייתם רוצים להרגיש כל רגע בחיים? בריאות. אגב, מי אמר בריאות? כמה מכם מסכימים שבריאות זה הדבר הכי חשוב בחיים? Raise your hand if you believe that בריאות זה הדבר הכי חשוב בחיים. Raise your hand high. הכי גבוה שאתם יכולים. כל מי שמאמין שבריאות זה הדבר הכי חשוב בחיים. וואו, לא בא לי להסתכסך עם כל כך הרבה אנשים בערב אחד. אבל אני לא מאסס להגיד שאני לא חושב שיש
אמירה יותר, ואני אוהב את דזי, ומכיר אותה, אני לא חושב שיש אמירה יותר שטותית מזה. אני אוכיח את זה בחצי שנייה. אני אוכיח את זה בחצי שנייה, ואת תגידי לי אם את מסכימה איתי או לא. סטיב ג'ובס היה לו הכל, אבל לא היה לו בריאות. אני אגיד לך משהו, ואם לא מסתדר לך, תגידי לי שאת לא מסכימה איתי, אני איתך. זה דיון פתוח. אני אגיד את זה אבל בצורה של שאלה. כמה אנשים בעולם בריאים, והעולם מאוד סובל מהעובדה שהם בריאים, והיה עדיף שלא יהיו בריאים? את איתי? רגע. את מסכימה איתי שיש אנשים שהעובדה שהם בריאים הם נזק לעולם? כן או לא? זה רק כן או לא? לא. לא? יש לו משמעות. האם העולם סובל מהרבה אנשים שהם מאוד בריאים, כן או לא? כן. זאת אומרת ככה, השאלה היא לא אם אתה בריא או לא, אלא השאלה מה אתה עושה עם הבריאות. הבריאות היא ערך, אני הייתי אומר משהו אחר, הבריאות היא כלי כדי לממש משהו הרבה יותר גדול מזה. זאת אומרת, מה את עושה עם הבריאות, ייתן לבריאות את הערך. כי אם אדם, בואי, יש הרבה אנשים בעולם, אני אומר את זה בצורה פשוטה, שהיה עדיף שלא ייוולדו. פשוט. יש אנשים בעולם שהיה עדיף שלא ייוולדו לעולם. את רוצה שמות? יחיא סנואר. יימח שמו. היה עדיף שלא ייוולד לעולם. העובדה שהוא בריא מסובבת את העולם, מטרללת את העולם. מה? אני אומר את זה באחריות, מצולם. אני אומר את זה באחריות. זה אדם שהעובדה שהוא בריא היא טרור לעולם. אז אני לא יכול להגיד לו, תשמע, העיקר שאתה בריא. חבל שאתה, אני הייתי אומר לו, חבל שאתה בריא. זאת אומרת, אין הרי ספק שבריאות היא ערך. אבל היא רק ערך עם מה אני עושה עם הבריאות, הוא בעל ערך. אני לא נגד בריאות, אל תתבלבלי. מאוד מאוד חשוב שאדם יהיה בריא, זה ערך עליון. אבל הוא רק בתנאי שמה שאני עושה עם הבריאות זה דבר נכון, ברור. בסדר? אז אתם עכשיו מסכימה איתי, שהגענו להסכמה, אפשר לסגור את העניין עכשיו, אה? מה הייתי שם לפני הבריאות? אנחנו נדבר על זה הרגע. אני חושב שאדם שחי בעולם, אתה רוצה להיכנס לזה מהסוף? אפשר. אני חושב שאם תשאל הרבה אנשים בעולם, יגידו לך, יש אנשים שיגידו שהעיקר, הדבר הכי חשוב בחיים זה מה? זה הבריאות או כסף. אגב, תרימו יד הכי גבוה שאתם יכולים, אתם מאמינים שהדבר הכי חשוב בעולם הוא כסף? לא יהיה לך אדם שני. לא יהיה אדם שני. רק שימו לב, אני רק אמרתי. מה הקשר בין מה אמרתי למה התכוונתי? כלום. אני רק אמרתי. כי אנחנו אומרים, אין לזה משקל אמיתי. הרבה מאוד אנשים אתם תשאלו, תגיד, מה הדבר? אני שואל אתכם אמיתי, מה הדבר שלא הייתם רוצים למות לפני שהגשמתם? משפחה. כולם מסכימים? מה אתה אומר? מה הדבר שלא היית מוכן למות לפני שהגשמת? אמיתי לגמרי, שאלה. דרך אגב, אני לא יודע כמה מכם עוצרים, או כמה מאיתנו עוצרים את החיים כדי לשאול שאלות מהסוג הזה. תעצור רגע, תעצור. תעצור את העבודה, תעצור את החיים, תעצור את הזוגיות, תעזוב הכל. תעצור ותשאל את עצמך, מה לא הייתי מוכן למות לפני שהגשמתי? לא יודע כמה מאיתנו עוצרים לשאול את השאלה הזאת. מה? אז מישהו אמר משפחה, מה עוד? יש הרבה דברים, שלנו ולדבר. יש הרבה דברים? תגיד לי, אנחנו בחוג משפחתי פה. לראות את העולם? אוקיי, מה אתה אומר? מה לא היית מוכן למות לפני שהגשמת? להגשים את עצמך, תלוי במה כאילו, במה החלום, מה השאיפות. מה החלום, מה השאיפות? זה בדיוק השאלה. כל בן אדם
כל בן אדם והשאיפה שלו, כל בן אדם והחלומות שלו. אני לא יכול להגיד את זה בכללי. משפחה, כל אחד היה רוצה להגשים משפחה לפני שהוא הולך להשאיר פה משהו אחריו. כמה פעמים שמעתם אנשים אומרים, הדבר הכי חשוב לי בחיים זה להיות מאושר? הרבה. יש כאן מישהו שלא רוצה להיות מאושר? אם באמת המטרה של החיים שלכם זה לא להיות מאושר, תרימו יד. אם אתה בעיקר לא רוצה להיות מאושר, אין אחד כזה, נכון? עכשיו תשימו לב לדבר מאוד פשוט. שימו לב לדבר מאוד פשוט. אין אדם בעולם שלא רוצה להיות מאושר. אגב, אין אדם בעולם שלא רוצה להיות בריא. אין אדם נורמלי שיגיד, אני לא רוצה להיות בריא. ברור שכן. אדם רוצה להיות מאושר, אדם רוצה להיות שמח. ואני שואל שאלה אמיתית. מה זה להיות מאושר? אני שואל אתכם אמיתי עכשיו. אני רוצה מאוד להיות מאושר. מה אני צריך לעשות? בואי דברי איתי. דברים שאני אוהב, אני מאוד אוהב בורקס. לשמוח בחלקך. שמוח בחלקך. אל תצחקי, אני באמת אוהב בורקס. לא, שאני יודעת, פעם באה אני אוהב. בורקס גבינה חם, המשולש, כן, חם. כמה שאת יכולה, יותר. אתם אולי לא יודעים, אבל כדאי לכם לדעת שבורקס זה מאכל מדבר. זאת אומרת, כשאני רואה בורקס, יש לנו שיחה. כן, שיחה מאוד רצינית. מה זה להיות מאושר? שמח בחלקו אמרת? להודות על מה שיש לך. שמח בחלקך. שמח בחלקך. כן. באמת? ומה עם החלק שלי? את מבינה עברית טוב? את מבינה עברית טוב? עברית, מצוין. ומה עם החלק שלי מעפן? שזה לא בעברית. אבל מה עם החלק שלי? תראי, בואי, החלק שלי. בואי נהיה אנשים מעשיים. אם אני כל בוקר פותח את הדואר, מקבל חשבון טלפון, מקבל דום לב מהחשבון. יש לך טוב בחיים? חוץ מהחשבון, יש לך דברים שהם טובים? יש לך משפחה? כן, אבל לא טוב, יש לי משפחה ככה. עזבי, אני לא מדבר על עצמי. כן. כן, אבל יש אנשים בעולם שיש להם משפחה, לא מי יודע מה. ברגע שאתה מודע... לא טוב להם. לא משנה מה זה. מה הכוונה שמח בחלקו? לא טוב לי, החלק שלי גרוע. מה לשמח במה? תעשה שינוי, אבל עדיין תודה. תודה על מה? על מה שיש. יש לך חדר, יש לך בריאות, יש לך מיטה, יש לך חברים. ומה אם אני לא בריא, ומה אם יש לי משפחה לא טובה ואין לי כסף? בטוח יש לך משהו אחד טוב. אז תודה, אז זה נקרא מאושר. אז אדם מאושר זה אדם שיכול להיות שאין לו כלום, אבל שילמד להודות על מה שכן יש לו. כנס לפנטזיה, בקיצור. תדמיין שטוב לך. תדמיין שאתה מאושר. קוראים לזה משהו. תהיה בתודה. כנס, כן, כנס, תהיה בתודה, כאילו טוב לך. קשה לך בבריאות, קשה לך בילדים, קשה לך עם אשתך, קשה לך בעלך, קשה לך בפרנסה, אבל תשמח, תשחק כאילו טוב לך. מה זה אדם מאושר, רבותיי? מה זה אושר? מה זה שמחה בחיים? מה זה להיות שמח? אני מאוד רוצה להיות שמח, תעזרי לי. חייך, זה לשמוח? מה זה לשמוח? מה זה אדם שמח? מה? לראות את חצי הכוס המלאה. אתם שומעים את הסיסמאות? ולדעת גם מה הרע להפיק את הטוב ולקבל באהבה. גם כשלא טוב, הכל לטובה. גם כשלא טוב זה הכל לטובה. קודם כל אני אגיד לך, אני לא מכיר את החיים שלך, אבל אני מאוד מאוד מכל הלב עכשיו מברך אותך, שלעולם לא תבין את מה שאמרת עכשיו. שלעולם לא תראה רע, שתצטרך להבין שהוא לטובה. שכל החיים יהיו לך רק דברים טובים, רק דברים מאושרים, שלא צריך להיכנס לסוגיה של רע לי, אבל זה כנראה לטובה. שתמיד יהיה לך טוב, שלא תבין את המושג בכלל. אבל תסכים איתי שיש אנשים בעולם שעוברים דברים שאתה לא יכול להסתכל להם בעיניים ולהגיד, זה טובה, זה לא לטובה. זה מאוד לטובה. היום במדינת ישראל, 2 אמהות קברו 2 ילדים, 2 חיילים. לך לאמא, תגיד לה, זה הכל לטובה. אני לא חושב שזה היה עובר מסך. זה קשה, זה כואב. אני לא יודע כמה היא מאושרת היום, ושאף אחד בעולם לא יעמוד בניסיון הזה. אז מה זה מאושר? בואו. יש בני אדם בעולם באמת מאושרים, יש בני אדם בעולם מאוד שמחים. עם אושר ושמחה הוא דבר כל כך טוב, כל כך רצוי, דבר שאנחנו כל כך שואפים להשיג בחיים.
אם זה כל כך טוב, למה זה כל כך קשה? אתם מדברים עכשיו, כמה מכם פה סינגלס? תרימו יד, מי שסינגל פה. מי שסינגל, מי שרווק פה או רווקה, אה? את עוד לא יודעת, לא יכולה לתת מה את? ואת? את רווקה או נשואה? אני לא. רגע, את רווקה או נשואה? אני לא. אני לא מה? בן זוג, לא נשואה ולא רווקה. אז יש סוג שלישי, את אומרת. בסדר גמור. כמה מכם רוצים להתחתן? תרימו יד. כמה מכם מאמינים שכשאתם תתחתנו יהיו לכם חיים יפים? כולם רוצים, נכון? כולם רוצים, מי לא אומר? מכירים מישהו שהגיע לחתונה שלו, לא שמח, לא רוצה שהחיים יעבדו? אבל אם תתבוננו באמת, אם נהיה אנשים כנים ואמיתיים, מה אתם חושבים שאחוז האנשים הנשואים ששמחים בעולם? יש חד משמעית. חשבתי שאמרתי יש חד משמעית. לא ברצינות. מה אחוז האנשים שאתם מאמינים? 50%. 50%, יש 60% גירושין בעולם. אז זאת אומרת, יש... בואו. מה? תלוי אחרי כמה זמן? 10 שנים בנישואים. מה? זה לא צריך לדוח? כן, אבל המספרים הם מאוד... אז מה גורם לאנשים אושר אמיתי? הרי אתם מבינים... מה? פיתוח עצמי, כשיש הבנה, כשיש חיבור טוב. אני רוצה לדבר על הנושא של אושר ושמחה ממקום קצת שונה. ואני מבטיח לכם שכשתשמעו את זה, זה כנראה יעורר התנגדות, וזה בסדר. כי אני חקרתי את הנושא הזה הרבה מאוד שנים בחיים, אני ניסיתי מאוד להבין מה זה באמת אושר, מה זו באמת שמחה, ומה אנחנו צריכים ויכולים לעשות כדי באמת לחיות את החיים מהמקום הזה, מהמקום של אושר. תסכימו איתי שאם יהיה לנו מתכון איך לחיות חיים מאושרים ושמחים, אז החיים שווים לחיות אותם. אתה חי לאידיאל מסוים, אתה מגשים כל יום את האידיאל, או שאתה מתקרב לכיוון האידיאל, אתה מרגיש של אושר ושמחה. אם אתה מתקרב לאידיאל, אני אפתח את זה מעט. הדבר הראשון שאני חושב שכדאי וחשוב שנדע, כולנו כיהודים מאמינים, שכל אדם בעולם הוא יצור מאוד מאוד, להגיד את זה? להגיד את המילה? או לא להגיד? מה אתה אומר? להגיד או לא להגיד? מי אמר אנוכי? לא, זה לא מה שרציתי להגיד. לא. אינטרסנט? לא. אני אמרתי לא. אני יודע שאינטרסנט זה אנוכי. בואו, אני יכול לדבר עם אפס פילטר? באמת, אפס פילטר? בואו נדבר כמו... מה? כמו חברים, כן, אבל באמת, בלי פילטרים. אין יצור בעולם יותר אומלל מבן אדם. אין יצור בעולם יותר אומלל מבן אנוש. חד משמעית, זו פעם שנייה שאומרת חד משמעית, ואני מאמין לה. אני אסביר לכם למה, ואני אגיד לכם למה אני חושב שזה דבר מאוד חשוב לדעת. הגיע הזמן להפסיק, להוריד מסכות, להוריד פילטרים, ולהיות כנים פה. כל יהודי בעולם יודע שברגע שאדם יצא מרחם אמו לעולם, הוא לא הגיע לעולם הזה כדי לאכול, כדי לשתות, כדי להשמין, כדי להרזות, כדי לעשות דיאטה,
כדי לעשות כסף ולמות. כל אדם בעולם שנולד לעולם הזה, נולד עם צ'יפ אלקטרוני בתוך ה-DNA שלו, ולצ'יפ הזה קוראים מה? לצ'יפ הזה קוראים? לצ'יפ הזה קוראים? לצ'יפ הזה קוראים? תגיד את המילה מטרה אחרת. תגיד את המילה סיבה יותר טוב. תגיד את המילה משמעות יותר טוב. אתה תגיע למילה ייעוד? יופי, תודה. כל אחד מאיתם, זה יסוד האמונה היהודית. כל אדם, אף אחד לא נולד לכאן לעולם, כי הקדוש ברוך הוא שעמם לו. כל אחד מאיתנו נולד לעולם עם כרטיס אלקטרוני קטן, שקוראים לו ייעוד. רוצים את המילה ייעוד קצת אחרת? תכלית. יש לאדם, לכל אחד מאיתנו, בצורה מאוד שונה מהאחר, יש ייעוד ותכלית ומשימה לבצע בעולם הזה. וזה לא קשור למה אנחנו מרגישים, וזה לא קשור למה אנחנו חושבים, זה קשור לזה שהקדוש ברוך הוא טבע בנו ייעוד. אגב, מי שמבין את הנקודה הזאת, יכול להבין הרבה מאוד אירועים שקורים סביבנו בעולם. הרבה מאוד פעמים אנחנו רואים כל מיני אירועים מאוד מאוד קשים בעולם הרגש. אנחנו רואים אנשים שנפטרים בגילאים צעירים. אנחנו רואים אנשים שסובלים מדברים נוראים. אין לזה היגיון, אנחנו לא נבין, אנחנו לא נדע, אנחנו נשרוף את הלב בפנים. אני לא אשכח בחיים, אני הייתי כמעט 1.5 שנה, אני טיפלתי בילד במקסיקו, ב-Children's Hospital. אני אהיה איתכם מאוד מאוד גלוי. זה היה ילד בן 16 עם לוקמיה, שהיה ב-Children's Hospital 1.5 שנה, הייתי שם כל יום. 1.5 שנה בסנסט. עברתי תהליך מאוד מאוד מורכב עם הילד הזה, שבסוף נפטר, בגיל 17 הוא נפטר. והמחלקה שבה הוא היה היא בקומה 4, שזה מחלקת האונקולוגיה. אני נולדתי דתי, גדלתי בבית של רב, אבא שלי רב עיר, גדלתי כל החיים כאדם חרדי, למדתי תורה, למדתי אמונה וכו'. ואני רוצה לומר לכם, הנפש האנושית, הייתי נכנס שם למחלקה ורואה ילדים באונקולוגיה, בני 2, זה לא מעניין אף אחד, יהודי, גוי, זה ילד, זה אדם, מחוברים לכל מיני מכשירים מאוד מאוד מצמררים, ואתה מסתכל על הילד, אתה מרים עיניים לקדוש ברוך הוא ושואל, אבא, אבא, הלב נשרף, שלא תתבלבלו. הלב לא יכול להכיל, הלב לא יכול להבין. אנחנו רואים חיילים קדושי עליון, קדושי עליון, צדיקים, מתוקים מדבש. קדושי עליון זה understatement. ואתה שואל, ריבונו של עולם, למה? השאלה למה היא שאלה של הלב, לא של השכל. למה? כי לכל אדם בעולם הזה יש ייעוד. זה יסביר לכם את כל שאלות האנושות שתראו. אתה רואה אדם עשיר, אתה רואה אדם עני, אתה רואה אדם חכם, לא יודע אם פעם פגשתם אדם טיפש, יש כאלה. יש אנשים מסכנים, אין. הקופסה ריקה. ואתה לא יודע. למה זה עשיר, וזה עני, וזה שמח, וזה עצוב, וזה חכם, וזה טיפש, וזה גבוה, וזה נמוך, וזה יש לו מציאת חן, וזה אין לו מציאת חן. אנחנו נראה בעולם הזה הרבה מאוד אירועים, והרבה מאוד מציאויות, שהלב לא יכיל.
הלב לא יכיל, אין תשובות ללב. אל תנסו לענות, אתה יודע למה זה קרה? כי... אין, הלב לא מתחבר. אבל תפיסת הייעוד היא קריטית. כי תפיסת הייעוד אומרת שכל אדם בעולם נולד עם ייעוד מדויק. איך הוא אמור לחיות ומה הוא אמור להגשים פה בעולם. ומרגע שאדם נולד לעולם, למה אמרתי לכם שאדם הוא יצור אומלל? כי מרגע שאדם נולד לעולם, יש נגדו מלחמת עולם שמתחילה מתוך הבית, דרך בית הספר, דרך החברה, דרך המורים, דרך המדיה, דרך כל מיני השפעות חיצוניות, שיעשו הכל, אבל הכל, כדי שאתה לא תחיה את האג'נדת חיים שלשמה נועדת. העולם יעשה הכל כדי ללמד אותך מושגים, וללמד אותך תובנות, וללמד אותך מערכת של אמונות, של מה נכון ומה לא נכון, מה ראוי ומה לא ראוי, ובהסתמך על הסביבה שבה גדלת, ככה תעוצב האישיות שלך. ככה אתה הולך לחיות, לא כי לזה נועדת, אלא כי זאת הייתה הסביבה שבה גדלת. הסביבה שבה אנחנו גדלים מעצבת את צורת החיים שלנו, גם אם אין לזה שום קשר עם החיים שלשמם נועדנו לחיות. לזה אני קורא אומלל, כי אדם יכול לחיות כל חייו. כל חייו. חיים של מישהו אחר. חיים שמישהו אחר החליט שהוא צריך לחיות. רעיונות שלא מחזיקים מים, שהפכו להיות חלק מהאמונה שלנו. אתם יודעים ש99% מהאנשים שמתחילים משפט במילים אני חושב ש... הם לא חושבים שום דבר, זה מה שהם הקליטו. אם גדלתם בבית רפובליקני, אז כל אדם שתראו, כל החדשות שראיתם זה מפוקס ניוז, וברגע שתפגשו דמוקרטי יהיה דיסוננס, יהיה ניתוק. אתה לא מכיר את האדם, אבל הוא דמוקרט, נגמר. בארץ אם אתה ימני, אתה תשנא שמאלנים, ואם נולדת שמאלני, אתה תשנא ימנים. למה? כי שמאל זה טוב וימני הפוך או לא? לא. ככה גדלת. ככה גדלת, זה מה שלימדו אותך. אנחנו הופכים להיות programmed מרצון או שלא מרצון. כמה מאיתנו הלכנו לבחון את הדברים שלימדו אותנו, אם הם באמת או לא. אתם יודעים, כל הדתיים גנבים. אתם יודעים כמה אנשים בעולם מאמינים ככה? יש. יש הרבה אנשים שמאמינים שכל הדתיים גנבים. יש הרבה אנשים בעולם פה בלוס אנג'לס שמאמינים שכל הישראלים נוכלים. יש. זה אמת שכל הישראלים נוכלים? ברור שלא. יש אנשים שמאמינים בזה? בטח. יש אנשים שמאמינים שאישה זה הדמות הכי ערכית והכי נעלה באנושות. יש. יש הרבה נשים גם שמסכימות עם זה. ויש הרבה גברים שחושבים שנשים זה הדבר הכי שטן שיש בעולם. יש. יש נשים בעולם שמאמינות שגבר זה היצור הכי בהמי שקיים ביקום. כל מה שמעניין אותו זה אוכל ועוד כמה דברים. יש. יש הרבה מאוד אמונות ותפיסות בעולם. אף אחת מהתפיסות האלה לא נבחנה באמת אם היא אמיתית או לא, וככה גדלנו. וגדלנו ללמוד
שצריך לעבוד קשה כדי להצליח. כמה מכם שמעתם את זה מההורים? אם לא תלמדי טוב, לא תצליחי בחיים. אם לא יהיה לך ציונים טובים, לא תצליחי בחיים. את צריכה לעבוד קשה, להתקבל לקולג' מאוד טוב. כמה אמת יש בזה? 0. 0. כמה אנשים בעולם מחזיקים ב4 PhDs ואין להם מה לאכול בבית? וכמה אנשים לא יודעים לקרוא ולכתוב בשום שפה והם מיליארדרים? אין חוקים ביקום. אבל לימדו אותנו שיש. לימדו אותנו שכשאת יוצאת לדייט, את צריכה לחפש גבר מסוים. מה זה גבר טוב? מה זה גבר טוב? שמעתם פעם? מה לימדו אותנו? מה זה גבר טוב? גבר ג'נטלמן. ג'נטלמן. איזה מילה יפה זאת? אתם יודעים מה זה ג'נטלמן? כן, הוא פותח את הדלת באוטו. ג'נטלמן. כפרת עוונות. זה ג'נטלמן. הוא פותח את הדלת. הוא יודע, הוא רגיש, יש לו אינטליגנציה רגשית. הוא כותב cards ביום הולדת. וואו, that's a guy. זה גבר. זה גבר, זה גבר רציני. מה זה אישה טובה? מה זה אישה טובה? אתם יודעים מה זה אישה טובה? אתם יודעים מה זה הייתה אישה טובה לפני 50 שנה? מה שהייתה לפני 50 שנה אישה אידיאלית, אתה אומר את זה היום לבחורה, אתה כנראה commit suicide. ברמה הכי פשוטה של הדברים. זאת מערכת האמונות שבה גדלנו. אין שום קשר בין אמת למערכת האמונות שהשרישו בנו. תחשבו על זה. לפני 50 שנה גבר היה מתחתן, מה היה אומר לאשתו? מה הוא רוצה ממנה? תבשלי, תנקי את הבית, תביא ילדים ותשתדלי לשתוק. כן או לא? מה הייתה התפיסה? אתם יודעים שהיום אנחנו יכולים להגיד לבחורה, מאוד חשוב לי שתבשלי עבורי, והיא תענה לך, אני לא המקסיקנית שלך. מאוד חשוב לי שתנקי את הבית, כי לאמא שלי זה היה חשוב שהבית יהיה נקי, אז תחזור לאמא שלך. הרבה מהמושגים שהיו פעם מאוד ערכיים, היום הם זולים, ולהפך. אישה עובדת לפני 50 שנה, לא היה מושג כזה אישה, מה זאת אומרת לעבוד? את הולכת לקריירה, מתי יהיה לך זמן לטפל בילדים? מתי יהיה לך אנרגיה להיות אישה בבית? בדור של היום, אתה אומר לי שאני רוצה שתשבי בבית, קיללת אותה. כל מערכת האמונות שלנו היא לא שלנו. הנקודה שלי היא לא שלנו. היא מה שהוזרק לנו כל החיים. לימדו אותנו את זה במערכות יחסים, לימדו אותנו את זה בדת. תסתכלו בדת. כמה פעמים אתם יכולים לראות בני אדם, שאתה שואל אותו, תגיד, אתה שומר כשרות? מה הוא עונה? או מה היא עונה? הבית שלי כשר. חשבתם על זה פעם? בואו, אנחנו לא אנשים טיפשים. מה הכוונה הבית שלי כשר? ואז עברנו לדבר אנגלית מעוקצת, ואנחנו אומרים, הבית שלי כשר, but I eat out. אתם שומעים את המילה out? הם לא אומרים אני אוכל טרף, זה לא נשמע טוב. זה לא נשמע טוב, אני אומר אני אוכל טרף. אני אוכל טרף, חס ושלום. I'm eating out. אבל הבית שלי כשר. סתם מעניין אותי, באיזה קוראן הקדוש ברוך הוא ביקש שהבית שלך יהיה כשר? כשהקדוש ברוך הוא אמר לי, מאיפה בא המושג כשרות? מאיפה זה נולד? מאיפה נולד המושג כשרות? מאיפה החיה הזאת נולדה? בתורה כתוב, נכון? מה זה כשרות? אתם יודעים מה זה כשרות? אם היום ילד בן 4, 5, שואל אתכם מה זה כשרות, ויש לכם 7 שניות לענות, מה התשובה תהיה? מה זה כשרות? What's the concept? What does the concept mean? מה זה kosher? kosher זה תרגום, עכשיו עשיתי את זה בניגון. לא, זה לך. השגחה. מה זה kosher? 5 years old kid. Hey, are you Jewish? Yeah.
I heard Jewish people keep something called kosher. What does that mean? יש לך 7 שניות. תודה רבה. תודה רבה. אם אתם רוצים ב7 שניות, זה נקרא elevator pitch. אתה רוצה לענות ב7 שניות לילד, הוא יבין את הכל. Every food God allow us to eat. מה זה לא כשר? Every food God doesn't allow us to eat. simple, לא? כן או לא? מה זה משנה אם אני בבית או לא בבית, אוכל out, אוכל in, אוכל up, אוכל down, אוכל מה אתה אוכל? אתה אוכל כשר או אוכל טרף. אתה אוכל מה שאלוקים מרשה או אתה אוכל מה שאלוקים לא מרשה. אבל אנחנו חיים ככה. אגב, אני רוצה לומר בסוגריים. כדי לא לטעות. אם יש אנשים יהודים שאוכלים בבית כשר ומקפידים שהבית יהיה כשר, ועדיין אוכלים לא כשר בחוץ, זו דרגה מאוד חיובית. זו דרגה גדולה, אסור לזלזל בזה, חס ושלום, אני לא רוצה להישמע מזלזל בזה. אבל אינטלקטואלית, זה לא הגיוני. כמו שבן אדם אומר, אני לא גונב בבית. אם יש ערך של כשרות, אז הערך של כשרות הוא across the board. אבל לנו אין בעיה לעשות את זה, כי אנחנו חיים במשמש. משמש של מקובלות בעולם. אני אוכל במסעדות לא כשרות, אבל רק דג וסלט. למה הוא אומר רק דג וסלט? כי הוא חושב שמה? שדג וסלט זה פחות נורא ממה? מעוף. שקר, זה לא אמת. אני אגיד מה שבא לי, משלמים לי על זה, אני אגיד מה בא לי. אני בבית שלי לא יכול להגיד מה שבא לי, פה כן. אין שום הבדל לאכול סלט ודג במסעדה לא כשרה, ולאכול סטייק טרף, אותו דבר. מה? לא, באחריות של אבא לבת. באחריות. תקשיבי. את אוכל, לא את. אדם אוכל סטייק במסעדה לא כשרה. הוא אוכל סטייק. את יודעת שסטייק ובאג, איך אומרים באג? תולעים. באגס. ג'וקים. אם את אוכלת סלט ירקות במסעדה עלים ולא נבדק קודם, כמו שצריך להיבדק, את אוכלת ג'וקים, בתיאבון. זה הסלט היחיד שאת בשרית. כי את אוכלת ג'וקים. ודג? אותו דבר, אותו רעיון. תלוי איך שבישלו אותו, ובאיזה שמנים בישלו אותו, ועל איזה אש הוא בושל. זה טרף למהדרין כמו סטייק חזיר, אחד לאחד. חס וחלילה וחס ושלום, אבל סיכמנו בלי פילטרים. זה היה סיכום על כולם, נכון? אבל זאת אמת, בואי. זאת אמת פשוטה, יש לי עניין חס ושלום. הכל, פיצות, לא פיצות, הכל, כל מה שאדם אוכל. עכשיו, אם בן אדם אומר, אני יודע שזה טרף, אבל מה אני אעשה? בסדר, אבל לא לרמות את עצמנו, כי זה טרף. אין פה. ואז רק במסעדות כשרים? חד משמעית, וגם במסעדות כשרות צריך להתפלל שזה באמת כשר. או ודאי שאסור לברך. אסור לברך על אוכל לא כשר, אין שאלה בכלל. אבל לא משנה, הנקודה ברורה. הנקודה היא שאנחנו צריכים להבין שיש מרחק מאוד מאוד גדול, מאוד גדול, בין הייעוד שלשמו נולדנו לחיות, הצ'יפ שהקדוש ברוך הוא טבע בנו, לבין צורת החיים שלנו האמיתית. ובגלל זה, העולם שניסה לנתק אותנו מהייעוד, המציא כל מיני רעיונות. כשיהיה לך בית יפה, תהיה שמח. כשיהיה לך רולקס על היד, זה יעשה אותך שמחה. אני לא יודע אם יש שעונים אחרים, אבל אני מכיר רולקס. כשיהיה לך אוטו מיוחד, אז אתה תהיה שמח. כמה אנשים אתם מכירים שאוטו, בית, שעון, תכשיט, כסף, עשה אותם שמחים? אף אחד. אתם יודעים למה? תנסו לחשוב על זה, ואני לא רוצה להיכנס גרפית. זה לא עומד את הנשמה. יפה מאוד, תודה לך. כל הנאה פיזית, אין לה חיי מדף. אתם איתי? אין שום הנאה פיזית חומרית
שמחזיקה חצי שנייה אחרי שקיבלת אותה. אחרי שקיבלת את אותה הנאה, זה מתאדה. האדם הופך להיות פגר. האדם הופך להיות כלום. piece of meat. דקה לפני כן הלכת למות, דקה אחרי זה אתה באמת מת. אין לזה שום ערך יותר. אדם יכול לקבל את המכונית הכי יפה בעולם. מה הסיכויים שאם קניתם רנג' רובר חדשה, שתכניסו קפה סטארבקס ביום הראשון לשם? 0? מה הסיכוי ש4 חודשים אחר כך תעשו על האש בתוך האוטו? מה קרה לשמחה? אין שום... אתם יודעים למה אין שמחה בחומר? בגלל שחומר זה חומר, ושמחה זה spiritual state. זה דבר רוחני, זה מציאות רוחנית. וחומר ורוח לא מדברים, they don't communicate. ולכן אין אף שמחה פיזית, אין אף חומר פיזי שיכול לגרום לאדם שמחה. אבל זה לא התפקיד שלנו בעולם הזה, לחבר את החומרניות לרוחניות? נכון, אם אפשר להפוך חומר לרוח, שם מתחילה השמחה. אבל כל עוד זה חומר בשביל חומר, יש לי בית יפה, יש לי אוטו יפה, יש לי whatever, זה לא ייתן לאדם שמחה, גם לא דקה בחייו. אתם יודעים מה זה שמחה אמיתית? וזה שווה 0 אם אני אומר את זה, ואם אתם מסכימים או לא מסכימים, זה לא רלוונטי. הדבר היחיד שאפשר לעשות זה לבחון את זה במבחן המציאות. שמחה, אתם רוצים את ההגדרה של שמחה ואושר בעולם? שמחה ואושר בעולם נמצאת בנקודת החיבור שבין מציאות החיים והייעוד שלשמו באנו לעולם. כל עוד מציאות החיים שלי מנותקת מהייעוד שלשמו באתי, I will struggle for the rest of my life. אדם הוא יצור אומלל בגלל שהוא כל החיים רץ ומתרוצץ כדי להרגיש הרגשה מסוימת, והוא לא מצליח להשיג אותה. הוא לא מצליח להשיג אותה לא כי היא קשה, אלא כי הוא מחפש אותה בחוץ. הרגשת השמחה האמיתית, אדם יכול להיות עני מרוד ומאוד מאושר. מאוד מאושר. למה? כי הוא חי את הייעוד שלו. הנשמה לא תיתן לנו מנוחה כל עוד אנחנו נרדוף אחרי תחליף לייעוד. כל משחק החיים יושב על השאלה הזאת. כל משחק החיים יושב על השאלה של החיבור בין המציאות שאותה אני חי לייעוד שלשמו נועדתי. וזה לא משנה כמה אני אעשה וכמה מאמץ אני אעשה להיות שמח. כל דבר שעולה דולר הוא לא הדבר שיגרום לך שמחה. שמחה היא חמצן, אושר הוא חמצן קיומי. הם לא עולים דולר. אושר זה אדם שחי את הייעוד. וברגע שאנחנו החלפנו את הייעוד בתובנות אחרות, אנחנו נחיה כמתוסכלים כל החיים. למה מערכות זוגיות הן מערכות כל כך מאתגרות? אתם יודעים למה הן מאתגרות? כי העולם המציא להם תובנות אחרות. למה באמת אדם צריך לרצות להתחתן? למה להתחתן? בוא, אתה רוצה להתחתן? כן. למה? אתה נראה לי מאושר עכשיו, מה רע לך בחיים? לא ברצינות, למה אתה רוצה? מה זה ייתן לך שתתחתן? תן לי עוד מטרה בחיים.
מה עוד מטרה? מה המטרה? מה תשיג בחיים בנישואין שאתה לא יכול להשיג בלי? ילדים, משפחה. 5 דקות אני מלמד אותך איך עושים ילדים בלי נישואין. אני לא צריך את זה, אני פשוט יודע שאני רוצה בחיים שלי לחוות את הדבר הזה שנקרא להיות אבא, את הדבר הזה שנקרא להיות אתה יכול להיות אבא בלי נישואין. אני רוצה גם להיות בעל. אני יכול לסדר לך... מה, יש לך משהו עם התואר כאילו? יש לך משהו עם התואר, המילה בעל? לא, יש לי את הרצון הזה. הרצון לעשות מה? לחיות חיי משפחה. למה אתה רוצה לחיות חיי משפחה? אתה התחלת עם פסוקים. זה יפה. תקשיבי, שושנה, אני רוצה לשמוע אותך בדייט. שושנה, תקשיבי. אני לא באמת, אין לי שום עניין בך, אבל פשוט את יודעת, לא טוב להיות האדם לבדו. אני צריך עזר, אני ה-CEO, אני צריך אסיסטנט. כתוב בתורה שאת עזר, בא לך להיות העזר שלי? זה היה ככה, זה הגישה? אתה רוצה להגיע ללמה? כי כל אחד מאיתנו הוא חצי נשמה ואנחנו ביחד נשמה אחת ביחד? אני רק יכול להגיד לך ככה, אני לא אכנס לזה כרגע, אבל אני אגיד את זה ככה. בלי אלוקים במשוואה, אין מערכת יותר מטורפת מזוגיות. בלי אלוקים במשוואה. אין משמעות למערכת שנקראת נישואין. זה הדבר הכי אידיוטי שקיים. אין דבר אחד בעולם שאדם יכול להשיג בנישואין שהוא לא יכול להשיג בלי נישואין. עם הרבה פחות כאבי ראש. כל המשמעות של נישואין בתורה זה מימוש הייעוד שלך שלא ניתן להתממש בלי הכוח. אם זה גבר, אז הכוח הנשי, ולאישה עם הכוח הגברי בעולם. ללא ההשלמה הזאת בין איש ואישה, ולא ניכנס אליה כרגע, אתה לא תממש ייעוד. אתה לא תוכל לממש ייעוד. כי אם שאלת $1,000,000 זה מה אתה רוצה להרוויח בזוגיות, אם השאלה היא אנוכית ואינטרסנטית, אז התשובה תהיה שאתה יכול להשיג הכל בלי נישואין, ואין צורך בנישואין. אם השאלה היא מה אתה יכול להשיג. אם השאלה היא שאלת מימוש הייעוד, אתה לא תוכל לממש ייעוד לבד. זה לא טוב להיות האדם לבדו. ומי אמר שבלי אישה, לגבר בלי אישה, הוא לא יוכל לממש ייעוד? מי אמר? אלוקים. מי שנתן לנו את הייעוד. מי שטבע בנו את הכרטיס האלקטרוני הזה, הוא זה שאמר שבלי זה אתה לא יכול לעשות את זה. מצא אישה מצא טוב. והוא אמר שתביא ילדים לעולם. תשאלו אנשים, תגיד, למה אתה רוצה להביא ילדים לעולם? אתה רוצה גם ילדים, צדיק? מה השם שלך? דקל, זה שם יפה. אתה רוצה ילדים? למה? בא לך להיות אבא, אז אתה צריך ילדים כדי להיות אבא. אז אתה מביא אותם כדי שאתה תהיה אבא. אז למה אתה רוצה ילדים? המשכיות. אתה רוצה המשכיות? לי, לעם שלי. למה אתה רוצה שיהיה לך המשכיות? סתם מעניין. למה אתה רוצה המשכיות? למה זה חשוב לך שיהיה לך המשכיות? סיבות אישיות כאילו. יש לך סיבות אישיות? יש לי. יפה, יש לו סיבות אישיות שהוא רוצה שיהיה לו המשכיות. דקל לא מוכן להיפרד מן העולם, בלי המשכיות. זה המושגים, זה המושגים. עם זה גדלנו. אני רוצה המשכיות. שיזכרו אותי. אתם מכירים את אלה? רוצים שיזכרו אותם. לא נעים להגיד, אחרי 120 שלנו, אף אחד לא יזכור אותך. אתה לא מעניין? אף אחד. אתה לא מעניין אף אחד לא יזכור אותך. אלא אם כן תשאיר $50,000,000, יש סיכוי שיזכרו אותך לתקופה. מה? יריבו על הכסף. יריבו על הכסף. אתם רוצים לשמוע הלכה מטורפת? תשמעו הלכה בשולחן ערוך. אני למדתי אותה. הייתי על גבול על לצאת מדעתי. אתם יודעים שבעם היהודי יש ברכה, סתם בסוגריים, בהקשר שלך דקל. יש בהלכה היהודית ברכה שנקראת ברכה מאוד מאוד משמחת. ברכה שאנחנו מברכים ברגע של השמחה. אתם יודעים מה הברכה? יש ברכה יותר חזקה מהטוב האמיתי. הטוב האמיתי אתה צודק, אבל יש ברכה יותר חזקה מהטוב. כשאדם נמצא בתכלית השמחה שלו, בתכלית השמחה, הוא מברך שהחיינו
וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מברכים את זה בחגים, בבגדים חדשים, בתכשיט חדש, כל דבר שמשמח את האדם, יש ברכה מאוד מיוחדת שנקראת שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. I am in the peak of my happiest moment. זה ברכה שנקראת שהחיינו. בצד הקיצוני של הספקטרום, יש עוד ברכה שאדם מברך בזמן שהוא בתכלית הצער. איך קוראים לברכה הזאת? ברוך דיין האמת. ברוך דיין האמת זה ברכה שמברכים שלא נדע, אדם מברך בזמן של צער אמיתי על פטירת אחד משבעת הקרובים. ברוך דיין האמת. ברכה מאוד כואבת. ברוך דיין האמת זו הברכה בעצם, ברכת ההשלמה. ריבונו של עולם, כואב לי שלקחת לי את קרוב המשפחה, אבל אתה דיין האמת, אתה יודע מה אתה עושה. אני לא מבין, אני לא מבינה, כואב לי, נשרף הלב, מה אני אעשה? ברוך דיין האמת. אתם יודעים שיש זמן אחד בחיים שאדם מברך את שתי הברכות, back to back? שתי הברכות האלה, אדם מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם דיין האמת, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. באותו רגע, שתי הברכות, אחת אחרי השנייה. יש זמן אחד בהלכה, מה? בר מצווה. מי מת בבר מצווה? הפך מילד לגבר אז הוא מת. תתקדם. יש זמן אחד שאדם מברך שתי הברכות. כשאני למדתי את ההלכה הזאת, אני חשבתי שזה טירוף, אבל זה אמת. אתה יודע מתי? תגיד. טוב שלא שמעו אותך. כן, זה יותר גרוע, זה היה בדיחה יותר רעה מהזה. אבל לפני שאתה מתחתן, דבר איתי. אני יודע, אבל יש בדיחות שהן לא מצחיקות. אולי אחרי שנה, שאפשר כבר לעלות לקבר? לא, הנה ההלכה בשולחן ערוך. עכשיו תשימו לב להבדל בין הפסיכולוגיה המודרנית לפסיכולוגיה האלוקית. כי הפסיכולוגיה האלוקית היא ישירה, היא ישראלית, היא דוך. כך כתוב בהלכה, זה לשון השולחן ערוך. מי שמת לו אביו, אדם נפטר לו אבא שלו, והניח לו ממון הרבה, השאיר לו איזה $50 מיליון. אומר ברוך דיין האמת על אביו, ושהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, על הכסף. עכשיו רגע אחד. בוא, חד משמעית. עכשיו בוא נלך למרוקו חצי שנייה. בוא נלך, זה חד משמעית. אנחנו היום בחד משמעית שלה. בוא נלך למרוקו. בוא נלך למרוקו, ותדמיינו בר מינן, אדם שאבא שלו נפטר והשאיר לו $50 מיליון. למה אני אומר מרוקו? כי המרוקאים יודעים לעשות גשדור ולשחות את הפנים, ואוי ואבוי וכואב לו, והוא צועק והוא צורח, ברוך דיין האמת. עכשיו תלכו, תלחשו לו באוזן. הלו, תירגע, יש $50 מיליון. מה הוא יגיד לכם? זה לא מעניין. אתה חושב שמעניין אותי $50 מיליון עכשיו, אבא שלי נפטר, זה מעניין אותי הכסף, אתה חושב שכסף מעניין אותי? אתם יודעים מה כתוב בהלכה? שקרן. כן, מעניין אותך. כן, שקרן. תגיד את האמת. תגיד את האמת. האמת היא שאתה שמח. מה שמח? אתה משוגע, אבל אבא שלך, כן, על זה שאבא שלך נפטר, אתה ברוך דיין האמת. $50 מיליון, אתה שמח, עזוב, בפנים אני יודע, כבר קנית את ה-real estate $50 מיליון האלה. כבר מסידרת למי תיתן ולמי לא תיתן. הכל מסודר. לא יזכרו אותך. אף אחד לא יזכור. אם תשאיר $50 מיליון, בין ה7 ל-30, יזכרו, אבל זהו. אז מה, אז להביא ילדים כדי שהם גם יוכלו... להביא ילדים לעולם זה תפקיד אלוקי, זה הייעוד שלך. להתחתן זה הייעוד שלך. לקיים מצוות זה הייעוד שלך. לעשות חסד זה הייעוד שלך. זה ייעוד, זה תכלית. זה אידיאל. זה תכלית, לעשות חסד. אתה יודע כמה פעמים אנחנו פוגשים בן אדם, אתה עושה לו טובה, אתה עושה לו חסד. מה אנחנו מרגישים? תשמע, נתת פעם צדקה בחיים? כן. אתה מיליונר? לא. איך לא? אתה בחור חכם נראה. עוד לא. אז אני מברך אותך שתהיה. תודה. אמן. אני מברך אותך שתהיה. את כולכם. אמן. כסף היא אנרגיה מבורכת. הלוואי שיהיה לכם ברכה עד בלי די. בן אדם עושה חסד, נותן $100 לצדקה. אתם יודעים כמה אנשים בעולם
מרגישים שכשהוא נותן $100, הוא פתח מערכת יחסים עם זה שקיבל את הכסף? אני נתתי לך, אני עשיתי לך, זה כסף שלי, אני עבדתי עליו, ואתה יודע, יש לי לב טוב. אני לא קמצן, אני בעל חסד, אני יודע לתת, אני נותן. ואם חס וחלילה בן אדם שקיבל לא יודע להעריך, הלך על החיים שלו. מה? זה לא חסד? ודאי שזה לא. כל מהלך שאדם עושה, אדם עושה חסד. אתה יודע למה אתה צריך לעשות חסד? יש משנה באבות שאומרת מילים מאוד מאוד חזקות. המשנה באבות אומרת, תן לו, למי זה לא? לא, לא, לאלוקים. תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. היסוד האמונה של אדם בעולם זה שאני באתי פה לממש ייעוד, לעשות משהו. יש לי תפקיד, יש לי משימה פה. זה לא שלי, הכסף שלי הוא לא שלי, אני לא שלי. לא רוצה לסבך אתכם, אתם יודעים שעל פי ההלכה אסור להתאבד. אסור להתאבד. למה? כי אתה לא שלך. אתה לא שלך, אתה לא קיים בלעדיו. כל המהות האנושית בעולם הזה,